צהריים טובים לכולם. המטרה של מסיבת העיתונאים הפתוחה הזאת היא פתוחה גם לתקשורת וגם לציבור, לענות על כל השאלות, כי המערכה הזאת אין בה מקום לחשאיות, ההפך. הידע הוא אחד הכלים המשמעותיים כדי שנקדים את גל הקורונה. תראו, תמונת המצב בישראל. כרגיל אנחנו עדיין לא באמת יודעים את תמונת המצב, אנחנו יודעים את החולים שאיתרנו, נכון לעכשיו אנחנו סביב ה-1967, אני אקרא לזה נשאי קורונה, מתוכם הרוב המוחץ 1876 קל, 54 בינוני, 37 קשה. בהיעדר היקף בדיקות גדול, הנתון הכי משמעותי שיכול לתת לנו אינדיקציה על היקף התחלואת אמת בישראל, תחלואת האמת בישראל, זה החולים הקשים, ופה כן צריך לומר, אנחנו בצמיחה מאוד מואצת של היקף החולים הקשים. זה האינדיקטור הכי טוב במדינה שעוד לא עורכת בדיקות המוניות. במקביל צריך גם לומר, היקף הבדיקות גדל, אנחנו עומדים על סביב ה-5,000 בדיקות ליום, ובהתאם אנחנו גם רואים היקף מאותרים חדשים, אז לא צריך להיבהל, אנחנו בודקים יותר ומגיעים ליותר מאותרים. מה המשמעות של הדברים? כן, גל התחלואה הקשה מתקרב, הגל מלחך את חופי הארץ נקרא לזה, וצפוי שבערך בתוך 10 ימים אנחנו נראה קצב משמעותי של חולים קשים שזקוקים להנשמה, אבל זאת לא גזירת גורל. כלומר, אנחנו לא רק מתארים מצב, אלא גם יכולים לפעול כדי לשנות את המצב. עיקרי הפעילות של מדינת ישראל ידועים. התנהגות הציבור זה אולי הפקטור מספר אחד לצמצום היקף ההדבקה. דבר שני, הבידוד באהבה, אבל הבידוד מרחוק ואהבה מרחוק של הציבור, האוכלוסייה המבוגרת, היא אלמנט שנדמה לי שבמדינת ישראל אנחנו אולי פועלים בצורה הכי טובה מכל העולם בהקשר של הבנת הציבור את הצורך המיוחד להגן על האוכלוסייה המבוגרת.